אז אנחנו מתחילים שבוע חדש אחרי חג המצויס, אחרי שבת קודש, פרשס תזריע מצוירו, שבוע חדש. והיום בבוקר התבשרנו שברוך השם אפשר כבר לצאת להתפלל במרחבים פתוחים, 19 אנשים במניין, אפשר כבר ללכת למקווה, ואני מאוד מאוד חרד, אני מאוד מאוד מפחד וחרד. ואני חושב שנציגי הציבור שלנו שנלחמים לבטל את הגזרות האלה, טעות גדולה בידם. אלה לא גזרות. וכאשר אנחנו מסתגרים בבתים שלנו, אנחנו לא עושים את זה בשביל הממשלה, ולא בשבילהם ולא בשביל אחרים, אנחנו עושים את זה בשביל עצמנו. אנחנו עושים את זה בשביל הילדים שלנו, או ליתר דיוק בשביל ההורים שלנו, ובשביל הזקנים שבינינו. ואנחנו עושים את זה משום שכך נצטווינו על ידי חז"ל, ואני עשרות פעמים ומאות פעמים מדגיש את מה שכתוב בגמור בבבא קמא ס"ח, דבר בעיר כנס רגלך. וחז"ל מצטטים את הפסוק של הנביא ישעיהו, לך עמי בור בחדורך וסגור דלוסך ובעדך. וכאשר אנחנו מתבודדים ומסתגרים איש בתוך ביסוי, איש תחס גפנוי, איש תחס תאנוסוי, זה לא בשבילהם ולא מדובר בגזרות שצריך להילחם נגדם. אנחנו עושים את זה בשביל עצמנו. אז בעולם הגדול יש מנהיגים שאומרים, צריך להחזיר את הכלכלה, שימותו קצת אנשים זקנים. העיקר זה הכסף, העיקר זה הכלכלה. זה לא השקפה שלנו. מי המסכנים האלה? מי המסכנים האלה שעלולים למות? בשבילנו הסכנים זה לא העבר. בעולם שלנו הסכנים זה העתיד. זקני ישראל, הם עיני ועדו, זה לא העבר, זה העתיד שלנו. אז שכל אחד יתבונן בסביבה הקרובה אליו, מי הם הסכנים שעלולים להיות בסכנה? זה הרב שלו, בראש השיבה שלו, והסבא והסבתא, ותסתכלו לתוך הפנים של כל אחד מהם, על מי מהם אנחנו מוכנים לוותר? על מי מהם אנחנו מוכנים לוותר? על הרב המבוגר, על הראש השיבה הזקן, על הזיידה, על הבובה, על מי אנחנו מוכנים לוותר? אלה לא גזרות. אנחנו מסתגרים בתוך הבתים שלנו כדי להגן על כולם. המצב בארץ, ברוך השם, הרבה יותר טוב מאשר בחוץ לארץ. אמרתי לפני 3 שבועות, וקשה לי לחזור על הדברים, כי הדברים הם דברים קשים. שרק כאשר יתחילו למות אנשים, ניקח את זה ברצינות, אז כבר מתים אנשים לדבון לב. ובחוץ לארץ, רק מאנשי שלומנו בארצות הברית, נפטרו קרוב ל-1,000 אנשים. קרוב ל-1,000 אנשים. ומאות רבות באירופה. רק היום בבוקר דנתי בשתי שאלות הלכתיות. צלצלו אליי מצרפת. 4 לוויות יש היום בבוקר בצרפת. מהאנשים שלנו. ואין מקום כרגע בבית קברות יהודי. ונשאלתי האם עדיף לקבור אותם בבית קברות מעורב של גויים ויהודים ביחד, או שמא לקבור בני משפחה בקבר אחד זה על גבי זה. אלה שאלות שאנחנו דנים בהן בקהילות ישראל שבחוץ לארץ. עוד נשאלתי היום בבוקר מארצות הברית, אדם בן 35 נפטר לבית עולמו מקורונה. צעיר בן 35 והמשפחה בארץ ישראל רוצה לדעת מתי מתחיל עם אבלות. אז מאות רבות של אנשי שלמנו נפטרו באירופה, קרוב ל-1,000 בארצות הברית, והסיבה היחידה שהמצב שלנו בארץ יותר טוב, הסיבה היחידה זה אותו וירוס, ואנחנו אותם בני האדם. הסיבה היחידה שמצב שלנו יותר טוב, משום שהתחלנו לנהוג בבידוד לפניהם, משום שהסתגרנו בבתים. ולכן אני כל כך חרד עכשיו, כל מרחב ציבורי, כל פארק, יתחילו מניינים. 19 במזרח, 19 במערב, עוד מניין בצופן, עוד אחד בדורן, וכמה מניינים באמצע, ונתחיל להצטופף במקוואות כל בוקר, הלוואי שאתבדה. התחלנו לראות מגמה חיובית בארץ. פעם ראשונה מאז פרוץ המגיפה, מספר המחלימים עולה על מספר
החולים החדשים, אבל המגמה הזאת ברגע אחד, ביום אחד, יכול להתהפך. אם נתיר את הרצועה ונתחיל שוב להתחפף ולפגוש ולהתקרב זה לזה ביום אחד, המגמה יכולה להתהפך. ואז אנשים לדבון לב ימותו, זקנים וצעירים. אבל הזקנים שלנו יקרים לנו, לא פחות מהצעירים. הזקנים שלנו אינם מיותרים, אנחנו צריכים אותם. וכל יהודי הוא אוי למולי, המקיים נפש אחס מיסור כאילו קיים אוי למולי. והמעבד נפש אחס מיסור כאילו איבד עולם מלא. ולכן, כל הכולה שהקמנו עומדים בעינם. מנייני המרפסות והחצרות שימשיכו. בנסיבות שלנו מותר לכתחילה לצרף מרפסות וחצרות כשרואים זה את זה. ואין כאן שום מחלוקת בין ספרדים ואשכנזים. הפסק הזה מובסס על השולחן ערוך, והשולחן ערוך היה ספרדי כידוע. ובנסיבות שלנו, בחצרות ומרפסות שרואים זה, את זה, מצטרפים למניין לכל דורש ובקדוש, לקדש לקדוש לפייס התוירה ולברכס קויאנים. ואני רוצה שהמניינים האלה ימשיכו, עדיף מאשר לרדת למרחב הציבורי, ועוד פעם, בני הנוער בעיקר, הם לא מבינים. ומי יפקח עליהם? ובחורים פוגשים זה וזה, וילדים פוגשים זה את זה, ומעבידים את הנגיד מטר לשני. ומי שישלם את המחיר בסופו של דבר, הם בעיקר החולים והסקנים שמגיע להם לחיות. יש הרבה חולים בקרבנו, שיכולים לחיות עשרות שנים, ולא מגיע להם למות, וצריך לחוס עליהם. וגם על הסקנים. אותו דבר בקשר למקווה. תישו קאבין, לחוי לבישה סתחק מועיל. מי שעומד מתחת לטוש 5 דקות זה תישו קאבין, וזה מועילו לתפילה סזר. ודאי שזה מועילו למידס חסידס לדבור בבוקר לפני התפילה. ולכן אני לא יכול להיות יותר פרומר ממשרד הבריאות. לא יכול לומר שאסור. אבל אני מתחנן ומבקש שינהגו במשנה זהירוס. האלה שיוצאים החוצה להתפלל, גם על ראשם שתבואו ברכה. אבל שאנשים יתרחקו זה מזה בבואם ובצאתם, שישמרו מרחקים בשעת התפילה, שילבשו מסכות, ובעיקר כשהולכים להתפלל וחוזים להתפלל, שלא יתלוו זה עם זה, וישחקו שיחה קלה זה עם זה, ולשמוע בעיקר על הנערים ועל הצעירים, שלא יתחברו, שלא יתקרבו, ושהקודש ברוך הוא ימנע משחס ומגיפו, מעל עמוי בייס ישראל. שנמשיך להתפלל שהקודש ברוך הוא ישרח רפואי ושלם על החולם. סוף השבוע, שישי בשבס קודש, שכבר חודש אייר, OSCSER, דרשו דור שרשום אויס, אני השם רפאיך, שהקודש ברוך הוא ישלח לפוע לכל הפועלם, וינחם את כל שבורי הלב שאיבדו את יקיריהם במגפה הקשה הזו. ושנזכה לישוע שלומי.